יושב על הספה, מרגיש לי פנן, מרגיש את קרינת הווי-פיי מפה לשם בכאן, מריץ סטורים באינסטה, בטיק טוק לי גוללתי, פתאום אני קולט אויבי מה לעזאזל עוללתי. אני על אחד אחוז לכיוון המתן, אני אזוז, מחכה בסבלנות וחסר תעסוקה, יושב כמו משוגע ובועל לי בתקרה. אצל חבר בבית לקורנפלקס יש לנו דודה, פתאום יוצאת אחותו הידוע בתור הדובה. בואו קחו לכם, יש כריות נוגת, אני בא למזוג חלב וירד לי המבט. זה חלב אחד אחוז, עכשיו אני כל כך שבוז, אלה מים שמשקרים שהם חלב, כל חלק בילדות שלי נגנב. יש לי כמה שקלים, רוצה לחסוך לבית סביר לא ענק, לא חלום כזה גדול, אז אני קופץ לי אל הבנק, נכנס אל תוך הסניף, המסגן שלהם מקפיא, מבקש לפתוח חיסכון והפקידה מסבירה זה השיא, הריבית עומדת על 1%, אני מרגיש כל כך בזוז, הם לוקחים את הכסף שלי ומלווים לאחרים, הם מרוויחים מזה מלא, פשוט חבורה של זבלים. לסיכום של דברים ועוד שורונת של עניין, זה לא קשה להשגה כמו הסכם שלום עם איראן, דברים שהם 1%, זה פשוט דברים שהם חרה, בבקשה אל תזלזלו בנו, כמו מחירים של סל וזרה.